חברים, כתבה ריקי זקן. תהיה אדיב, תהיה נחמד, כך נוכל לטייל יד ביד. צייר לי ציור ואתלה אותו על לוח, כך אני אהיה חברים על בטוח. תהיה נעים, תהיה נחמד, כך נשמח יחד ננצח כל פחד. יחד אנחנו אמיצים יותר, יחד אנחנו חכמים יותר. תהיה מבין, תהיה טוב, ככה נוכל לאהוב. צייר לי ציור ואתלה אותו על לוח, ככה נהיה חברים על בטוח. בלב שלי, כתבה ריקי זקן. אם אני קטן, זה לא אומר שאני חלש. אם אני חזק, זה לא אומר שאני קשוח. אם אני איתי, זה לא אומר שאני לא יודע. וכשאני שותק, תגיד אתה, מה אתה שומע? משהו פועם בפנים אצלי. משהו פועם בפנים אצלך. אם אני שקט, זה לא אומר שאני לא שומע. ואפילו מרחוק, הלב יודע. פועם בפנים אצלי, פועם בפנים אצלך. כי לפעמים אני קצת חולמני, קצת שכחני, קצת רחוק. אם לא ראיתי טוב, אתה מוזמן לנסות, להתקרב, בכל זאת. כי זה לא אומר שאני לא יודע, וכשאני שותק, תגיד אתה, מה אתה שומע? משהו פועם בפנים אצלי. משהו פועם בפנים אצלך. חברים צבעוניים, כתבה ריקי זקן.
יש לי חברים צבעוניים, איתם אני אוהב לשיר שירים. יש לי חברה ברודה, יחד אנחנו אוהבים לרקוד על קצות הבעונות. יש לי חבר צהוב, אנחנו רצים על השמש ולומדים לאהוב. יש לי חברה אדומה, יחד לבובה נקלע צמה. יש לי חבר כחול, בים אנו אוהבים לצלול. יחד עם כל החברים, להקשיב לגלים, גבוהים ונמוכים, נשברים וטועים, חוברים ושמחים. יש לי חברים צבעוניים, בעולמנו הסגול כתום, אנו אוהבים יחד לחלום. יש לי חברים צבעוניים, ולכל צבע אהבה מיוחדת לי, וכל חבר הוא טוב שלי. ילד שאוהב, כתבה ריקי זקן. אני ילד שאוהב את השמיים, אני ילד של מים. קופץ בין גלים, קטנים ועולים ומתגלגלים. אני ילד שאוהב את העננים, לטפס גבוה, להביט מנערים. אני ילד של הטבע, אני ילד של פרחים. פרח נובט, פרח מתייבש, הכל מתחדש. אני ילד שאוהב, אוהב לגדול, אני ילד שאוהב לנסות את הכל. אהבת חינם, כתבה ריקי זקן. בואו ונאהב, אהבה היא בחינם, שנאה היא סתם, אין לה טעם. בואו ונאהב, אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח. רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות.
בואו ונסלח, סתם כך. בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונוהב, ככה מן הסתם, אהבה היא בחינם. הסליחה, כתבה ריקי זקן. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת. סליחה יוצאת מן לב ובאה אל תוך לב. סליחה כי אני אוהב, אני רוצה להתקרב. הסליחה היא חשובה, לכולם תמיד טובה. סליחה היא התשובה, סופה של מריבה. הסליחה היא פתרון, לכל כעס ומדון. הסליחה היא מיוחדת, לכולם תמיד עוזרת, מקרבת ומפייסת.